לפח, תיקח, תזרוק את זה לפח. איפה הפח? הנה, הפח שם. שם הפח. רואה בו. בוא נזרוק לפח. בוא, אוריה, אני אראה לך איפה הפח. בוא. בוא תראה, שם. אתה רואה? שם יש פח. שם יש פח. שם. שם. תביא לי זרוק. תביא לי, אני אזרוק. תודה. תיזהר, מאמי. אל תאכל את זה, לא צריך. תזרקי לו את זה. אני אשלח לך את זה. תתחילי, תנסו לכאן.